הויריאז דף י"ד. אנחנו מתחילים באמצע העמוד הקודם, בשורה הראשונה מהשורות הרחבות. תונו רבונו, כשהנשיא נכנס כל העם עומדים, והם יושבים עד שאומר להם שבו. כשאב בדין נכנס, עושים לו שורה אחת מכאן ושורה אחת מכאן עד שישב במקומו. לא כולם עומדים. כשחכם נכנס, אחד עומד ואחד יושב. היינו, כל אלה שבתוך ארבע עמות שלו עומדים, כשהוא עובר הם יושבים. עד שישב במקומו. בני חכמים ותמידי חכמים, בזמן שרבים צריכים להם, מפסיעים על ראשי העם. מה הכוונה? אז היו רגילים שכל העם יושבים על הרצפה. ובן אדם שנכנס אחר כך והולך בין האנשים שיושבים, זה נראה כאילו הוא הולך על ראשי האנשים, זה לא דרך ארץ. אבל בני חכמים ותמידי חכמים שצריכים להם, מותר להם להפסיע על ראשי העם. יצא לצורך בשביל להתפנות, ייכנס וישב במקומו. למרות שהוא עובר כביכול על ראשי העם. בני תמידי חכמים שממונים אביהם פרנס על הציבור, בזמן שיש להם דעת לשמוע, נכנסים ויושבים לפני אביהם ואחוריהם כלפי העם. בזמן שאין להם דעת לשמוע, נכנסים ויושבים לפני אביהם. היינו, שהם יושבים עם הפנים שלהם כלפי הגב של האבא, ופניהם כלפי העם. רב לוזו ברב צדוק אומר, אף בבית המשתה עושים אותם סניפים. זאת אומרת, מושיבים אותם בצד הזקנים שם. למה? מפני כבוד אביהם. אומר מה? יצא לצורך נכנס ויושב במקומו. אומר רב פופה לא אמרו אלא שהוא יצא לקטנים. אבל לגדולים? לא, זה לא נקרא שהוא יצא לצורך. כיוון שהוא פשע פה. הבל אלה מי בדק נפשי ימי קורא? היה צריך לבדוק את עצמו אם הוא צריך להתפנות כבר לפני השיעור. דאמר רבי יהודה מרב לעולם מלמד אדם עצמו להשכים ולהרים כדי להתפנות ולעשות את צרכיו כדי שלא יתרחק. שלא יצטרך ללכת יתום מיני, כי ביום שיש בריאות הוא צריך להתרחק. אומרת הגמרא, האידנה דחל שאלמה, היום שאנשים חלשים יותר, אפילו לגדולים נמי, כי גם אם הוא הקדים לפנות את עצמו, עדיין לפעמים הוא צריך עוד פעם. הוא נחשב אנוס. רב לא זו ברב צדוק אומר רב, ובית המשתה עושים אותם סניפים. אומרו ובחיי אביהם, בפני אביהם, אבל שלא בפני אביהם לא עושים אותם סניפים, וכל שכן לאחר מות אביהם. אומר רב יוחנן בימי רבון שמעון בגמליאל ישנה את משנה זו. מה שקראנו פה שיש חילוק בכבוד בין הנשיא לאב בית דין ולחכם, זה היה בימי רב שמעון בגמליאל. שמה? רב שמעון בגמליאל נשיא, רב מאיר היה החכם, רב נתן אב בית דין. כי אב ורב שמעון בגמליאל אתם אבו קאי מכול אלמה מקמי, כולם היו קמים לכבודו. כבר היינו רב מאיר ורב נתן גם כן אבו קאי מכול אלמה מקמי לכבודם. אז אמר רב שמעון גמליאל, לא באו למהווה קירה בן דילי לדידו? הרי אני הנשיא. תקין המתנית. אז הוא תיקן את אותה הדרגה של הנשיא. כולם יקומו לאבדים שתי שורות ולחכם אלה שעל ידו. ההוא יומה, לא אהבו רב מאיר ורב נתן אתה. למחר, כי אתו כשהם נכנסו לבית המדרש, חזו דלא קמו מכמיו כדי רגיל למילתה. אמרו, מה יאי, מה נשתנה? אמרו לו, אחי תקין רב שמעון בגמליאל. אמר לי רב מאיר לרב נתן, אנו חכם ואנת אב בית דין. נתקין מילתא קין לדידן. נעשה איזושהי פעולה לרב שמעון בגמליאל כמו שהוא עשה לנו. מה נעביד? מה נעביד לי? נמלי גלי אוקצין. תלמד אותנו מסכת אוקצין דלית לי, שהוא לא יודע אותה ברור. וכיוון דו לא גמר, כיוון שהוא הרי לא ידע מה להגיד, נמלא, מי ימלא לגבורות השם? ישמיע כל תהילתו. למי נהל למלא לגבורות השם? מי יהיה ממונה כנשיא? מי שיכול להשמיע כל תהילותיו. וככה נעברה, נוריד אותו מהנשיאות. ואז, והווה אנט נשיא, אתה רב נתן תהיה נשיא, ואני רב מאיר יהיה בית דין. שמינו רבי יעקב בן קרשי. אמר דיל מחס ושלום, אתיה מילתה לידי כיסופה, יכול לבוא פה ביזיון. אז הילייתי ואחורי עיליתה לרב שמעון בגמליאל, ישב מאחורי העלייה שלו. פשט גרס ותנה, גרס ותנה. הוא פירש שם את מסכת אוקצין וגרס ועוד פעם
גרס, ככה, כמה פעמים. אמר, אז רב שמעון גמליאל שומע אותו. אמר, מה ידי כמה, מה קורה פה? אז הוא אמר, דיל מחס ושלום, איקה במדרוש מידי. אולי קרה שם איזה משהו. יאהב דעתי, הוא הקשיב למה שאמר רבי יעקב בן קרשי, הוא גרסה. ככה הוא שינן את המסכת. למחר, אמרו לעיני סימה וניתנה באוקצין, בוא תפתח לנו משנה באוקצין. פתח ואמר, כיוון שהוא למד את זה כל הלילה. בתר דהוקים, אחרי שהוא העמיד את מסכת אוקצין, אמר לו, היא לא גמירנה כספטיאן? הייתם מבזים אותי? פקיד והפקינו מבי מדרושה. הוא ציווה להוציא אותם החוצה. קט וקושיית בפתקה, הם היו כותבים קושיות על פתק ושאלו אתה. היו זורקים את זה לבית המדרש. דאב ומפריק מפריק. זה לא אהבו מפריק. קט ופירוק ושאלו, הם היו כותבים תירוץ וזורקים בפתק לבית המדרש. אמר לו רב יוסי, תורה מבחוץ ואנו מבפנים. אמר להם רבן שמעון מגמליאל, נעלינו. אין ברירה שיכנסו בחזרה. מי הוא נכנסינו? דלא נאמרו שמעת מפומיו. נכנוס אותם שלא יאמרו מאמרות משמם. הסיקו לרב מאיר אחרים, ולרב נתן יש אומרים. תמיד שרוצים לכתוב רב מאיר, כותבים אחרים אומרים. רוצים לכתוב רב נתן אומרים, יש אומרים. אז תמיד שכתוב לנו בברייתא ובמשנה יש אומרים, זה רבי נתן. כתוב אחרים זה רב מאיר. אחבו לו בחלמיו, זילו פייסו לרב שמעון מגמליאל. לכו תפסו אותו. רבי נתן עזר לפייס אותו. רב מאיר לא עזר, כי הוא אמר, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. כי עזר רב נתן, אמר לרב שמעון גמליאל, נהי דהן אלכו, קמרי דהבוך, נכון שהועילה לך החשיבות של אביך, קמרי רש"י אומר, שזה אבנת מוזהב. זה הועיל לך למעבי הבטין. אבל שביניך נע מנוסי, הרי אתה, הוא התכוון לומר לו, אתה לא מזרע בית דוד. מתנה לי רבי לרב שמעון ברי. למד איתו משנה בבחורויס. שם כתוב, אחרים אומרים, אילו היה תמורה, לא היה קרב. עם אותו הכבש. שם עוסקים במייסר, באימו, שהוא קרא על הכבש ה-11 שם מייסר. אז רב מאיר אומר שהוא עושה תמורו. והוא מוכיח את זה. והוא אומר, אילו היה תמורו, אם השם של הכבש ה-11 היה לו רק שם של תמורו, שהוא לא יכול לעשות את הבא אחריו תמורו, לא היה קרב. בכל אופן, רבי ציטט את זה כאחרים. אמר לו, מי הם הללו שמימיהם אנו שותים ושמותם אין אנו מזכירים? אמר לו, בני אדם שביקשו לעקור כבודך וכבוד בית אביך. אז אומר לו רב שמעון, גם אהבתם, גם שנאתם, גם קנאתם כבר עבדה. הם כבר לא בעולם. אמר לי, פסוק אחר כתוב, האויב תמו חרבות לנצח. זאת אומרת, גם אם האויב כבר לא נמצא, אבל את החורבן שלו מזכירים לנצח. אמר לו, אנה מילה, איך ידע אנו מעשיו, שבאמת הצליחו להכין, אבל רבנן לא אנו מעשיו. אז עוד הרתנה לי, אמרו משום רב מאיר, אילו היה תמורו, לא היה קרב. אמר רובד, אפילו רבי דן וטענת ההוא, הוא היה ענוותן גדול. איך שבו התחרט, מה הוא אמר? אמרו משום רב מאיר, אבל אמר רב מאיר לא אמר. אומר רבי יוחנן, בעצם מה שורש הוויכוח היה כאן? שרב שמעון גמליאל היה חריף, אבל לא היה מספיק סיני, לא היה מספיק בקי. והם היו יותר בקיים. אז אומר רבי יוחנן פליגו ברבון שמעון מגמליאל ורבונו, אחד אמר סיני עדיף, ואחד אמר עוקר הרים עדיף. מספר את המראה, רבי יוסף סיני היה בקי גדול, רבא עוקר הרים, שלחו לתמון, שלחו לארץ ישראל לשאול, איזה מהם קודם? שלחו להוא סיני עדיף. דאמר מר, הכל צריכים למורך איתיה, כולם צריכים לדעת מה כתוב במשנה, מה כתוב בברייתא. רש"י אומר, סדורין לו מפי השמועה כנתינתן מהר סיני. רש"י מוסיף, דמשנה וברייתא אבו הון דהילכתא. ואפילו אח אלוקיו רבי יוסף עלי. רבי יוסף לא הסכים להיות ראש ישיבה. מלך רבי 20 ותרתי שנים, אחרי שרבי נפטר, ועוד המלך רבי יוסף. אומרת הגמרא וכל שונת דמולך רבי. אז רבי יוסף לא רצה לקבל על עצמו שום כבוד שכאילו הוא הנשיא, הוא ראש הישיבה. אז לכן, רבי יוסף אפילו אומנה לביתו לא חליף, הוא לא היה אפילו מזמין מקיס דם שיבוא לביתו להקיס לו דם. היה שומר, כשהיה רוצה להקיס דם, הוא היה הולך לבית של רבי ושם היה מקיס. פירוש אחר מביא רש"י, שכל אותם שנים לא היה לו פנאי להקיס עצמו.
אלא היה עושה כל שעה בתורה לפני רבי. אביי ורובה, אחרי שרב יוסף נפטר, אז אביי ורובה ורב זיירה ורבי ברמתנה אבו יתווה, ואבו צריך הרישה, היו צריכים למנות מתוכם ראש ישיבה. אמרי, כל דאמר מילתא, ולא מפריך, שיגיד פה איזה דבר הלכה שאי אפשר יהיה לפרוך, רישה דקולו, לעבר רישה דקולו, יהיה הראש ישיבה. לעבר רישה, דקולו יפריך. רובה אמר דבר, רב זיירה אמר דבר, רבי ברמתנה אמר, ויפרחו אותם. דאביי לא יפריך. חזיה רבי לאביי דגובה רישה. רשי אומר, ראה לו הרמת ראש. אז הוא בא ואמר לו, נחמני, פתח ואימי, כאילו נתן לו רשות, ובזה בעצם הוא מינה אותו בפועל לראש ישיבה. יבואי לו, רב זיירה ורבי ברמתנה, אי מינה יהיו עדיף. רב זיירה חריף ומקשה, ורבי ברמתנה לא היה כל כך חריף, אבל היה מתון. הוא היה שוהה ומעיין יפה בכל דבר, ועל ידי זה הוא היה מסיק עלי בדי לחסן. מה יותר טוב? נשאר את הגמרא בתיקו, אדרון הלוך כהן מושיח בלי נדר, וסליק אלה מסכת הוריות.